של החברות. בלי סיבה, ככה סתם. אני חושבת שזה גם לא יפה. תכל'ס זה באמת לא יפה. טוב, למה אתם צמים אותנו? באמת מה? מה, תברכו קצת למישהו שמולד בקרוב? מתי? ביום שבת, מה, אתם לא זוכרים? מה עושים, מה הולכים לעשות ביום שבת? הולכים לבריכה? נפגשים? הולכים למרכז? לא, מה עושים? נו. לא, יש בר מצווה למעיין. זה שבת הזאתי? כן! אז רגע, הנה, בוא נברך. בוא נברך. נו, יאללה. אוקיי, מעיין. מזל טוב! שתמשיך להיות כמו שאתה. תמשיך להיות חבר נהדר. משוגע. כושר, יושר, מה משוגע? תגידי, זה ברכת בר מצווה! מזל טוב! אנחנו אוהבות אותך, שתישאר כמו שאתה. עוד פעם. מצחיק. מזל טוב! וזהו. מזל טוב. נשיקות, נשיקות. מזל טוב. היי מעיין, רצינו לברך אותך. יש פה ילד שלא ממש נוהג לברך מול מצלמות, אז אני אתרגם אותו. מזל טוב, מעיין. ליום הולדתך. ג' שתצליח בהכל ושתחיה עד 120 שנה. ביי מעיין. למעיין! מזל! טוב! ליום הולדתך! ה-13! כולם! שקד! יפעת! ניצן! נועם! תמיר! ואני! יונתן! היום יום הולדת! היום יום הולדת! היום יום הולדת למעיין! מעיין! גבי! הנה מעיין! Hey!